אנחנו נמצאים פה בקבורת רבי מחלוף אמסלם, רבי מסעוד אמסלם ורבי משה אמסלם. ושמה זו החלקה של משפחת ביבס, שהיו דיינים ומקובלים גדולים מאוד. חלקם היו ידועים בקבלה מעשית. תראו מה זה צדיק, כתמר יפרח, כארז בלבנון נשגה. משהו לא יומן. איפה מדליקים להם נרות? גם כאן עיקר הניצות שלהם, כאן עיקר המקום החיות שלהם, היניקה שלהם. תראו מה זה משפחת ביבס, קדושי העליון אלה היו. משהו מפחיד. רבי יוסף ביבס, המלומד בניסים. תראו, הראשון, מה כתוב עליו? המלומד בניסים, זרע קודש, רבי יוסף ביבס. כף יום לחודש אלול. השני, פה נגנז הרב הקדוש, המלומד בניסים, זרע קודש, רבי יעקב ביבס. כן, השלישי, פה נגנז הרב הקדוש, המלומד בניסים, זרע קודש, רבי רפאל ביבס. ביום ראש חודש חשבן. כולם אצלהם מלומדים בניסים. אין מציאות שאתה במשפחה הזאת לא מלומד בניסים. תראו איזה קדושה, איזה טהרה, איזה דבר מדהים. איך יצאו פה עצי תמר? זה משהו לא יאומן. צדיק התמר יפרח, אתם לא מבינים כמה עצי תמר יש פה. זה מדהים, זכות הצדיקים יגנו בעדנו, ונזכה בעזרת השם להתקדש בדרכיהם, לזכות לרוח הקודש שלהם, ולקדושה שלהם בעזרת השם, ולדבקות שלהם בתורה. זה עיקר עבודה שלנו, דבקות התורה ותיקון המידות. בעזרת השם, והשם ישמיע על ידינו סודות תורתו בעי אלמה, אמן כן ירצון יבורכו, כל מי שבעזרת השם יתעורר מהסרטון הזה לתשובה, הקדוש ברוך הוא יברך אותו, אמן כן ירצון.